עד המטוס, זהירות על הראש. מפה. אז הנה, זה המטוס שלנו. טסת פעם על כזה מטוס? שם? טסת על כזה מטוס? לא. בוא, אתה... המטוס כבר צילמו הרבה פעמים. אני רוצה אותך ליד המטוס. אוקיי. יופי, אז אנחנו תכף ניכנס ונצא לנו לטיסה. Struggled all my life to find.
לא, גם אני שמחתי. טייס כזה רגוע, לא ראיתי כבר מזמן. כן? אני צריך לראות לפעמים שאתה מגיב ככה. בדרך כלל מדברים הרבה, אז זה סימן של אי ביטחון. יכול להיות.